לפני 9 חודשים בעצם עמדתי עם אמיר ליד בית הנשיא, היינו שם לבד או מעט אנשים, ושם יצאתי לדרך. יצאתי לדרך כאיש ימין שהבנתי שביבי מוביל עם, איך קראתי לזה? שממשלת הרשע שלו מקצרת את ימיה של המדינה. אני גדלתי על 5 המ"מים של ז'בוטינסקי. מזל שיש לי רוחב, אז אפשר לראות את זה בקלות. מזון, מעון, מרפא, מלבוש, מלבוש, מורה. אחרי 80 שנה הופיעו תחת הנהגתו של ביבי 3 כ"פים של מיקי זוהר. כוח, כבוד וכסף. ועכשיו, מהבית הזה פה אחוריי, ומקיסריה, יוצאים 3 רשעים, רוע, רשע, רמייה. בספרי ההיסטוריה שיכתבו בעוד שנים, תהיה תמונה אחת שזכורה מימי שלטונו של ביבי. זו לא תהיה התמונה של שרה מכינה את עוגת הביסקוויטים המתוחכמת שלה. זו לא תהיה תמונה של ביבי עומד מול המצלמות בשעה 8 עם חיוך זחוח שחושב שהוא יכול לנצח לבדו את המגפה, וכשהוא מבין את גודל הכישלון הוא נעלם, פשוט מתאדה, ומספר המתים רק הולך וגדל. זו גם לא תהיה תמונה של מתתיהו אנגלמן חסר החוליות שהוא מינה כמבקר על שמת, על שם, על שלא יבקר. גם זו הייתה חוכמה גדולה. זו גם לא תהיה תמונה של אזרחיך הרעבים. אנחנו גרים בתל אביב ליד שוק הכרמל, ובשעה 18:00 אתם יכולים לראות מאות אנשים מפשפשים בפחי אשפה ומחפשים אוכל. כשילדיך ורעייתך מקבלים מכוניות חדשות במאות אלפי שקלים, ומטוס מיותר מחכה בשדה התעופה בנבטים. התמונה שתיזכר משנות שלטונך, ביבי, תהיה התמונה שלך בבית המשפט המחוזי כאן בירושלים. בה אתה יוצא, כן, במתקפה חסרת תקדים כנגד מערכת המשפט והשפוטים שלך, משלחת מלאכי רעים אני קורא להם, כולם עם מסכות על הפנים, מתייצבים איתך ונותנים את ידם להרס מערכת המשפט והפיכתה של ישראל לדיקטטורה. על זאת ההיסטוריה לא תסלח לאיש ממכם. אני מניח שיריב לוין לא נצפה באותו מעמד מביש בבית המשפט, מכיוון שבאותם שעות הוא כנראה ישב במשכנו בכנסת ותכנון במוחו הקודח מהלכים נוספים לחיזוק הדיקטטורה, כמו הרעיון ההזוי שנולד בשבוע שעבר כמדומני, שופטי בית המשפט העליון ייבחרו על ידי הממשלה. שזה אני לא צריך לספר לכם. שלשום סיפרו מקורבו של ממלא מקום המפכ"ל, תמיד זה המקורבים מדברים, דרך אגב, אף פעם לא הבן אדם מדבר, אולי פעם אני אהיה מקורב של מישהו, ששר המשטרה, ואני קורא לו בכוונה שר המשטרה, כיוון שביטחון פנים אין לנו, אבל משטרה יש לנו, שר המשטרה ביקש פרטים על חקירות. זה, מי שמכיר את עולם המשטרה, ואני מכיר אותו היטב, זה לא יעשה, זה לא נעשה, וזה בניגוד לכל תהליך חוקי. וזה האחרון, ממלא המקום, מילא פיו מים עד שהבין שהוא לא יהיה מפכ"ל, ואז הוא התחיל לדבר. אני מגדיר את זה בחור אמיץ. וזה רק פרומו למה שיקרה במידה ושליחיו של ביבי, השתלטו על משרד המשפטים. ברגע שמשרד המשפטים ייפול לידיהם, זו סופה של הדמוקרטיה.
השופטים יפחדו מהשלטון, פסקי הדין יוכתבו מלמעלה, וקידום יינתן רק למי שישפוט ברוח השלטון וההנהגה. אגב, תסתכלו על טורקיה, זה בדיוק מה שקורה שם. מקרב הימין הכרתי, הלשינו עליי קודם פה, הכירות אישית את גאולה כהן ויצחק שמר. הם היו מבאי ביתם של הוריי, שניהם ז"ל. הם היו אנשים חדורי אמונה בדרכם, ישרים כסרגל, לא תמיד אגב הסכמתי עם דעותיהם, זה אבל לא רלוונטי היה, וארץ ישראל ועם ישראל היו ערך עליון בעיניהם, צנועים וישרים. ומה עשה ביבי לתנועת הליכוד? הוא הפך אותה לתנועה של פולחן האישיות, פשוטו כמשמעו. שנייה אחת. הוא חיסל את המורשת של כולם, של ז'בוטינסקי, של בגין, של שמיר. לפעמים אני תוהה מה היה אומר בגין, שנשמת פה הייתה דמוקרטיה. מה הוא היה אומר על מערכת המשפט ואהבת האחים שביבי מנתץ בכל דרך אפשרית. איש הימין אני ביבי. גדלתי בבית ימני, אמרתי בדרך, הרי הסיסמה שמאלנים בוגדים, שהייתה תלויה כאן, על גדר ביתך, וניסית על ידי אוהדיך, היא שיא השפל. אני לא מכיר ולו שמאלני בוגד אחד. ואני מזכיר לך את אורי אילן, שהיה איש קיבוץ השומר הצעיר, השמאל של השמאל, שהשאיר בבגדיו פתק, לא בגדתי, כשהתאבד בכלא הסורי. אני לא מכיר בוגדים מוצהרים בישראל, פרט לאחד שהצהיר על כך מול פני האומה ב-14 לינואר 1993, והמבין יבין. כאן בקהל המכונה בפי אוהדיך שמאלנים בוגדים נמצאים החברים הקרובים שלי. הגיע הנה חנן גילוץ, גם כן שמאלני בוגד, שהיה מפקד הצוות של ביבי בסיירת מטכ"ל. שנבין איפה אנחנו עומדים. לאורך השנים ניהלנו ויכוחים פוליטיים. לא הייתה בינינו הסכמה. אני הייתי בצד הזה והם היו בצד הזה, והצעקות היו עד לב השמיים. לחמנו יחד, קברנו ביחד חברים, גידלנו יחד ילדים, שמחנו יחד בשמחות, היינו עצובים בימי האבל. אבל, דעו לכם, אתה, ביבי, בנך הפוכח, ואוהדיך שהפגינו לפני בית משפחת פרקש בקיסריה, אולי האנשים הנמצאים כאן שייכים לגוש השמאל, אבל הם טובי בניה ובנותיה של העם הזה. ולכן, תפסיד במערכה ביבי, מהכיוון שהימין ההגון והערכי אינו יכול לשאת אותה חרפה. ויוצא לרחובות, וזה יהיה המהלך שיפיל אותך. כמו שאמר חברי הטוב, גוש אחד, כולנו ננצח. תודה, תודה רבה.